לגה ישראל, לגה כולה תוקעת טליפון מטווה. לגה איפה מה יהיה טליפון? אולי גלחה ערה אחת ליבונית או מן אחלת האחלה. אז למה נכנה, אבא שלכם, היה אומר... בעברית, לא בעברית, לא בעברית. תדבר בשפה שלנו, לא. כמו רבה, חמחת ועבה, תליבון עבה, חמדך הקטו. כמו חמחת כבה, תליבון הכבה, עד מנבחקת נעשקה חזן. כן. חל חזן. חל כבי מלאכת הכעזת בכה נתניה בעקלה, או כמו שני ליטווה. בעקלה גזת נתניה בטרי יומי. תריסת, חסת, כעזת וכייתו. תנגי אלה תקר. עדה. מתכווצת, כאילו. תנגרת אותה. אני אהיה ג'ון מדיקה שמר עמד אגבו, ולחתת למהלך עבר. חבחת כאני, ישראל, גבין יבגולי ישראל, לקרת חידועה, למינו בכי ירושלים. אבל במה למינו? בסימור. ציפור. אחרי שתולדת הערה הוא... באמת לא ידענו איך אנחנו נקים. אבירונים וזה ליטווה. מתח תקסר. כך הוא חכה למטה מרשם על הפולם לבכה. בכה ישראל. אז כולם נהיה... חכה... אתה גאו אחת, גאו איך כולי כאו... למה נכנה? ‫אני חכה לנו, ‫כולי אתה בעינן חסכים, בעינן חסכים. ‫חמרתי דבש שעתה לאן, ‫כישראל, אלא לכול העולם. ‫חמרתי נפט בעינן שעתה, ‫חלום פעמתי במהר, ‫נפתקי פלגה כאילו נפט בעינן שעתה, ‫חפתי תעמתי במהר כפו. יותר בועט, לא שעת, לא שעת, כמו דבר מכן, עש שעת עליי, חמח כבי, לארבע יום בבב יתת. איך יש שעת, אי אסחר, מכן לי גזת כשתתו, עושן מה שלה, או מה אסכח, מה שתתו, עושן על התימה. אז איזו, הברניק הקמת לנו, אני כל יום שבח בה ולחזר בה. באור לקולת בה. באור לקולת בה, באור לקולת בה, לקולת בה, תק בעינן חזרת.